בטלוויזיה יש מרדף אחרי אדם אשר נחטף אני צופה כמו מחושב המתח הוא היום אני מפסיק לנשום ואז מראים פתאום מכנס משחק חזק על הכדור הוא נאבק תמסור לו! לוין פתאום בועט מזרחי לא קולט ואז רואים שוב את סלי, סלי, סלי סליחה תקלה סלי, סלי, סלי סליחה תקלה סליחה תקלה, סליחה קורה בכל משפחה תקלה שלנו ולא שלכם שכן שלנו מר נמיר אמר לבנו ששמו תמיר תדליק מיד את המכשיר תמיר הוא בן מסור לקח מיד גפרור הדליק את השידור סלי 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 סליחה תקלה אתמול באמצע השיעור הוצאתי מעט כדור ביצעתי לה מורה כדרור אז המורה צרח תצא מכאן בכך אני הייתי לא רק כך סלי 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 סליחה תקלה בטח סלי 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 סליחה תקלה בטח סליחה תקלה סליחה קורא בכל משפחה נא לא לדפוק על המכשיר בביתכם שוברים את הראש תקלה שלנו ולא שלכם ביום שבת באמצע התוכנית מבט חיים יבין נראה כמו בת הכתובת שהוא גילתה סליחה יש תקלה ואז היא קלקלה סלי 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 גם הסליחה תקלה התקלקלה גם הסליחה תקלה סליחה תקלה סליחה התקלקלה גם הסליחה נא לא לדפוק על המכשיר בביתכם שלנו ולא שלנו